שלום וברכה מוריי ורבותיי, שנה חדשה, איזו התלהבות, איזו התרגשות. טוב, נו באמת, עד מתי אפשר להתלהב מהשנה החדשה? יום, יומיים, שלושה, לא נמאס כבר? שימו לב טוב. רבי חיים מצאנז, לפני כ-200 שנה, אמר לכל חתן וקלה, ביום האחרון של השבע ברכות שלהם, לומר לקדוש ברוך הוא את המילים דלהלן. אלוקים, הענקת לנו זכות במשך 7 ימים להיות מלך ומלכה. כיום, כאשר אנחנו מלך ומלכה, אנחנו מודיעים לך. אנחנו לא מחזירים לך את הזכות הזו. היא נשארת אצלנו, ועד יום מותנו נהיה מלך ומלכה. חתן וקלה. אתה יודע למה? כי אם אתה מחליט שאתה חתן ואשתך קלה, אתם יכולים להישאר חתן וקלה עד יום מותכם. כי אין סוף להתחדשות. אף אחד לא מחליט בין כמה אתה, אף אחד לא מחליט עד כמה אתה זקן, אף אחד לא מחליט עד כמה אתה ישיש, אך ורק אתה בעצמך. ישנם ישישים בני 90 פלוס שהם צעירים ברוחם הרבה יותר מרבים בני 20 ו-30, וזה אך ורק בגלל שהם החליטו. כי אם אתה מחליט שאתה צעיר, אתה באמת צעיר. אם אתה מחליט שאתה חתן, אתה באמת חתן. אם את מחליטה שעד גיל 87 ועד גיל 98 את עדיין קלה, עדיין תהי קלה, ותהני מכל רגע של חוויה מחיי הכלולות שלך. רבותיי, שימו לב טוב, התחילה השנה. עד מתי ניתן לחגוג את השנה החדשה? אם אתה בחור רציני באמת, עד סוף השנה הבאה עלינו לטובה. כלומר, מתחילה תשע"ט ועד סופה, אתה מתלהב וחוגג את השנה החדשה. כי אתה הוא זה שמחליט מתי מסתיים החגיגות. אם תחליט שמיום ליום, מהיום ועד סוף תשע"ט, אתה חוגג את השנה הזו, יהיה לך יום יום חג. זו החלטה שלך. ואחרי הפעולות נמשכים הלבבות. ומי שיעשה זאת, יזכה לשנה שמחה במיוחד, וזה תלוי אך ורק באיתנו. ברוכים תהיו.